זוכר כשהוא בא לספר לי שהוא הולך, הוא התקרב לברק, ברק הזמין אותו לעמוד בראש המטה שלו, אז אמרתי לו, ומה עם דור שלום? הוא אמר, אחריי המבול. האיש שמוביל, שכולם אחריו, אמרתי לו, רק תדע לך שאהוד ברק ישתמש בך כמו נייר טואלט, ואחרי שהוא ישתמש בך הוא יזרוק אותך לסלסלה של החיים. אתה מאוד קרוב פה לאקירוב. כן, יש לי תצפית אסטרטגית על החבר שלי. אתה עזבת את דור שלום בשביל לעבוד עם ברק, כן. נכון? כן. למה בעצם? זו תנועה שאתה הקמת? זו הייתה הזדמנות לסגור מעגל ולעשות משהו שהוא היה ברמה יותר ממשפיעה אולי בטווח הקצר בטח ממה שעשינו עד עכשיו, עד אותו זמן. אז גם ברק היה נראה כהבטחה גדולה לשינוי הזה, למגר את שלטון נתניהו והימין, להעיף אותו. איך הצטרפת בכזאת מסירות לאהוד ברק? איך הצטרפתי לאהוד ברק? קודם היית כל... במטה האישי שלו. איך אתה יודע? קודם כל לא הלכתי כאיש דור שלום, ואחד הדברים, כשהייתי שם, זה היה הסכם שאף אחד לא יודע שאני שם, אחרי פגישה אישית איתו, על תפיסת חברה ומדינה, יכול להיות שהייתי נאיבי, אבל אני הבנתי שהתפיסות שלו ושלי ביחס לחברה ומדינה הן קרובות, מספיק. באת באנטי, לא? מה? באת באנטי. קודם כל באתי בחשדנות, כי את מפלגת העבודה כפי שהיא הייתה באותו זמן, היה לי קושי יסודי איתה. אבל גם ברק אמר לי שגם לא היה קושי, והוא הוכיח לי את זה מהר מאוד. איך הוא הוכיח? לקח אתכם. הוא שינה את השם גם. השם שלה לא הייתה מפלגת העבודה בבחירות, נכון? איך קראו לה? ישראל אחת. ישראל אחת, תודה רבה. ובשביל ישראל אחת, נוכל לעשות הכל. הייתה מערכת מאורגנת, מתוקתקת, שניצח עליה טל זילברשטיין. אני זוכר, היו אומרים לנו באיזה יום לתלות מה, באיזה שעה אסור להשתמש בחומרים פעמיים. ממש הייתה מערכת בחירות צבאית. אני זוכר את יום העצמאות, שהיינו חייבים בלילה אחד להציף את כל מדינת ישראל בתמונה המפורסמת של אהוד ברק על מטוס הסבנה עם הסרבל הלבן. הסרבל הלבן, אבל אלה היו תמונות ענקיות, היינו צריכים שלטים מיוחדים, הכל תקתק וכסף זרם כמו מים. אתם ששיניתם את פניה של ישראל, יכולים עכשיו להביא את השינוי. ברק כן דיבר לקהל הרוסי, נכון? כן, הוא דיבר, אני דפקתי ערבים, תבחרו בי. אני גיבור, אני יודע מי ניצח את הנאצים, אתם ניצחתם את הנאצים, בואו תבחרו בי. אני מנגן רחמנינוב, אני מנגן זה בפסנתר, אני אינטליגנט משחק שחמט. אני יודע מי ניצח, לא אמריקאים, אתם. היו עולמות מלאים כאלה של וטרנים, שמעולם אחד לעולם שני. מחיפה לאשקלון, מאשקלון לשפיים. כל הזמן סוף הלנדבר העבירו אותם באוטובוסים, כי הייתה לו עמותה. הוא בא, כן, אתם ניצחתם, אתם. והנה אהוד ברק הגיע לכיכר רבין, משתיק את הקהל, ומיד התחיל לדבר. באתי לכאן כדי להתחייב בפניכם, אזרחי ישראל, ובפניך חברי ומפקדי יצחק רבין, שאכן זהו שחר של יום חדש. וואי, איזה שמחה. ככה כמו בכדורגל. כולם קפצו שם, זה היה ממש כיף. גם היה הפרש גדול, הייתה הרגשה שניצחנו את הרעים. היו שם המונים, ושמחה כזאת היה מדהים. ואז אנחנו עומדים בכיכר ומתחיל הנאום של המנהיג. כשהשמש תזרח, אני אהיה גאה להיות ראש ממשלה שלכם.
אני אהיה ראש ממשלה גם של אלה שהצביעו נגדי. ראש ממשלה של כולם. כלומר, אני ראש ממשלה של כולם, ואתה רואה איך המון בסדר גודל של 100,000 איש צועק כמו באיזה מסדר פשיסטי במזרח אירופה, רק לא ש"ס, רק לא ש"ס. שיאללה, יש לכם ראש ממשלה, אתם שלטון, עוד פעם אתם מתחילים לנדות אנשים, עוד פעם אתם מתחילים לסמן אנשים ולדחוק אותם הצידה. לא למדתם שום דבר. שמאל בישראל לא למד ולא הבין שום דבר מאז הרצח. רק לא ש"ס? חשוב מאוד. אתה שואל אותי מבחינת התוכן? רק לא ש"ס. רק לא ישראל בעלייה, רק לא ישראל ביתנו. כן, זה בהחלט. עד היום. זה אנשים, זה מפלגות שמורכבים מאנשים פרימיטיביים שמביאים לנו אסונות. אלה שצעקו רק לא ש"ס, הם עוד פעם בעיניי, במובנים רבים הם לא אנשי שמאל. אמיתיים. אתה לא יכול להיות באדם ערכי ולהגיד ש"ס זה אנשים לא לגיטימיים והפלסטינים אנשים כן לגיטימיים. באדם שאומר את זה, אני מראש, אין לי מה לדבר איתו, הוא לא בן אדם שאני מסוגל לדבר איתו. ויש הרבה כאלה לצערי, והרבה גם כאלה היו אז בכיכר, יותר מדי. דור שלום הביאה מנהיג של מפלגת העבודה בחזרה לשלטון. אתה חושב שזה דור שלום הביאה? על הכפיים שלכם הוא נעשה, לא? אני חושבת שזה ביבי הביא את ברק. בכלל לא שייך לדור שלום. אני חושבת שאנחנו יותר מדי מפרגנים לעצמנו ולוקחים לעצמנו קרדיט שלא מגיע לנו. אתם עבדתם בשבילו, לא? נכון, אז מה? אנשים מהליכוד, יש לי חברים, יש לי חברה טובה שאבא שלה היה אפילו באריתריאה, שהוא היה אצלניק ונשלח לגלות באריתריאה, שהבעל שלה ימין, אני לא יודעת מה, והם הצביעו שם כל המשפחה לאהוד ברק. ברק, שהיה, בשבילהם לשים פתק עבודה זה תיבש ידם לפני שהם יעשו את זה, והם עשו את זה. זה לא היה בגלל ברק, זה היה בגלל הרצח ובגלל ביבי. אבל ברק חיסל את זה. כי האנשים האלה יצאו לרחוב, היו מוכנים לעשות משהו בניגוד לכל מה שהם, כל האישיות שלהם. וזה מה שהם קיבלו אחר כך, והניצנים הראשונים התחילו בשבוע-שבועיים של בניית הממשלה, כשאנחנו ראינו איך ברק לוקח את האדם הלא מתאים ושם אותו במקום הלא מתאים, כדי להעליב אותו, כדי לפגוע בו, לקחת את המזרחי ולשים אותו בתור שר המשטרה, ואני מדברת כאן על פרופסור בן-עמי. פרופסור בן-עמי פתאום חזר לתפקיד המזרחי. לא רק שהוא הזיז את כולם הצידה, אלא שאחר כך הוא הפיל את נושא העמותות על טל זילברשטיין. אהוד ברח פעם שנייה, או פעם שלישית, או פעם רביעית, אני לא יודעת. כל מיני דברים מהסוג הזה, זה העליב, זה גמר את כל האפשרות, ואנשים שואלים היום איפה השמאל ולמה לא יוצאים לרחוב, תגידו תודה לאהוד ברק, הוא הצליח. יש לי הרבה דברים שאני מודה לו, אחד מהם זה שהוא נתן לי בגיל מאוד צעיר הזדמנות שלא הרבה נותנים. קח אותי מכלום, אמר לי אתה תהיה מנהל קמפיין של בחירות לראשות הממשלה מהחשובות שהיו פה, זה הזדמנות אדירה, זה היה לו ביצים גדולות לעשות את זה מלכתחילה, ולי הוא נתן הזדמנות גדולה ושמח עליי באופן מוחלט. אז זה אני לא שוכח. כן. ואני גם לא שוכח כולל מודל. ואני גם לא שוכח כולל מודל או על השיעור הגדול שהוא לימד אותי, בפוליטיקה ובחיים בכלל. האמת שהוא פחות מעניין אותי מה שזה נדמה. נתחיל לדון באישוס הפסיכולוגיים שלו. העובדה מדברת בעד עצמה, הוא לצערי הרב היה כישלון קולוסלי כראש ממשלה, ואני גם חושב שהוא היום כישלון קולוסלי כשר ביטחון. כישלון קולוסלי נקודה, ותראה מה עושה גם למפלגת העבודה, על זה בכלל אני להרחיב את הדיבור. הרס
הוא במידה רבה מאדריכלי ההרס של השמאל הישראלי. אולי לא של מחנה השלום, אבל של השמאל הישראלי בטח. אם ניקח בחשבון גם את קמפ דיוויד, אז גם תוסיף את זה גם לרשימה. היום אני חוזר מקמפ דיוויד, מביט אל מיליוני העיניים בשליחותן יצאתי, ואומר בלב נחמץ, לא הצלחנו בינתיים. לא הצלחנו כי לא מצאנו פרטנר המוכן להכרעות בכל הנושאים. לא הצלחנו כי שכנינו הפלסטינאים עדיין לא הפנימו כי בשביל שלום אמת צריך לוותר על חלק מהחלומות, צריך לתת, לא רק לבקש. לומר שעשינו הכל זה בהחלט לא נכון. קשה לומר שנתנו לפלסטינאים את הכל, ובכל השנים האלה רק אותתנו להם סימנים שאנחנו רוצים שלום. אם כל כך היינו רוצים שלום, למה המשכנו בתהליך ההתנחלויות? אבל זה המסר שבעצם מוסס את השמאל, לא? זה אתה היית אז שברק חזר מקמפ דיוויד ואמר, ניסינו הכל. אמר. אני במידה כזו או אחרת הייתי שותף לקמפיין הזה. של אין פרטנר. של אין פרטנר, מתוך זה שעבדתי אז, עזרתי בהסברה של קמפ דיוויד. בדיעבד, מבחינה אידיאולוגית אישית, זה אחד הדברים שאני הכי מצטער עליהם. כי אני חושב שזה היה, גם זה היה קמפיין שקרי. לחשוב כמה אנשים, אולי שלא לצורך, אולי איבדו את חייהם ונפצעו באזור הזה מאז קמפ דיוויד ועד שיחתם אותו הסכם, זה נורא. אני חושב קמפ דיוויד זה אולי אחד הבחיות לדורות הגדולות שהיו פה ואולי יהיו פה לעוד הרבה שנים. מתגבשת היום תמונה שאין כנראה פרטנר לשלום. והאמת הזאת היא אמת כואבת, אבל זו האמת ועלינו להתייצב בפניה בעיניים פקוחות ולהסיק ממנה את המסקנות המתחייבות.